אני רוצה לשאול אותך שאלה. זה שהמדינה צריכה להיכנס, לבדוק את סוגיית בעלי האולמות כקבוצה עסקית ולפצות אותה לפי המתווה שיקבע, העקרונות שיקבע בתוכנית הכלכלית סיוע לעסקים, זה מחויב המציאות, והיא עשתה זאת, יכול להיות לא מספיק, צריך לנסות לראות מה מתאים יותר בעלי האולמות, אבל זה עדיין לא נותן לך, לא מקנה לך את הזכות להחזיק כסף של בן אדם שלא קיבל את התמורה עבור. היושב ראש מרגי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אני לא פשעתי ולא עשיתי שום דבר. אני פתחתי עסק במטרה להתפרנס בכבוד, גם ליצור מקומות עבודה. זה לא נכון לגבי החתנים. רגע, הזוגות. הם פשעו. אני אתן לך שתי דקות לדבר, כי אתה לא רוצה להגיע ל... אתה רוצה להביע את עמדתך, תביע. בבקשה, אני לא אפריע לך. רוצה להביע את עמדתי ביחס למה שמדובר כאן. אנחנו מתמודדים עם בעל נכס בבתי משפט בפינוי, אני צריך לשלם עשרות אלפי שקלים, שכירויות, הוצאות חשמל, ארנונה, עדיין לא קיבלתי שקל אחד מהמדינה, אחד לא קיבלתי, ומאיפה אני אמור להביא את הכסף הזה כדי להחזיר גם מקדמות? אתם בעצם, מה שאתם עושים כאן, אתם מרימים אצבע כדי לקבור אותי יותר עמוק, יותר עמוק באדמה. אני גם ככה אין לי מה להפסיד. אין לי מה להפסיד כבר. אני נמצא במצב הכי גרוע שהייתי בחיים שלי, ואני בן 53, יש לי שני בנים חיילים בצהל היום, נכון להיום. אין לי כסף ללכת לקנות אוכל במכולת. אנשים, אני רואה זוגות שבעצם ביטלו את האירוע אצלי, כי אמרו לי, יש קורונה, אנחנו לא יכולים לעשות את האירוע, והזוגות האלה נמצאים בסיישל או בדובאי. אני, יש לי כסף לנסוע לדובאי? אין לי כסף לחיות. מאיפה אתם רוצים באמת שאנחנו נביא את הכסף? אני מזדהה עם המצוקה שלך, אבל אני בעל אולם אירועים, אני מתבייש להגיד את זה היום, שאני נמצא במצב הכי גרוע, אין לי מה להפסיד. אם לא היה לי שלושה ילדים, אני כבר מזמן הייתי חותך ורידים. חגי, תודה. איפה אתם רוצים שנביא את הכסף? מה, אני אלך לשדוד בנק? אתם מקבלים משכורת כל ראשון בחודש. חגי, תודה. אתם חושבים יכול לשלם 100,000 שקל כל חודש? תודה. איפה? תודה. לקחת עוד הלוואות ועוד הלוואות מהשוק האפור, אתם יודעים למי אני חייב כסף? אני בעלים של אולם אירועים מזה 10 שנים, כל חיי נמצאים שם. השקעתי את כל כספי וכל מה שהיה לי בחיים כדי לפתוח את האולם ולהגשים את החלומות שלי. אנחנו עושים את זה כבר 10 שנים, יש לי 3 ילדים. הקטן מביניהם, בן 7 חודשים, נולד בצל הקורונה. אני חייב להגיד פה משהו. אנחנו לא כועסים. כבודו, לא כועסים. אני לא בא לדיון הזה כעוס, אני לא בא לדיון הזה טעון, אני בא סך הכל להגן על הזכויות שלי. אין פה כעס, הדיון הזה הוא לא אמור להוציא מאיתנו אמוציות וכעסים, אני אומר לך את זה בלב שלם, וזאת המטרה שלי פה כרגע, אנחנו נקיים פה את הדיון מבחינתי על הצד הטוב ביותר והרגוע ביותר. אני ברשותך, אני רוצה לתרום לדיון, זה מה שניסיתי עם חגי. אני מתקשה. בשבועיים שלוש שהחוק הזה מתעבה, מתקשה לנהל שיח רציונלי עם נציגויות שלכם. אתה רואה גם את הגישה. עכשיו, לטמן דפליק צריך לפצות את בעלי האולמות. עשינו כאן דיונים, הלכנו איתם לוועדת הכספים, לחצנו את האוצר, שיפרו את המתווה, תקנו. לא מספיק. יכול להיות צריך יותר. אבל אני לא רואה את הגישה. רגע. אתה מבין את הגישה, אני רואה אותם בדובאי או בשביל של זה. זה לא לעניין. אבל זה מצוקה, אתה לא יכול להתעלם מהמצוקה. זה לא עניין, יש מצוקה בעולמות, יש מצוקה. עכשיו, לגבי אדמי קדימה, אני רוצה לשמוע, אתם מנותקים. אני לא שמעתי בעל אולם אחד שבא ואומר, אתה יודע מה, אתה צודק, לא התקיים האולם, אני חושב שמגיע לי מתוך זה מקדמה כזו כזו, פיצוי על זה. אני לא שומע, אני שומע גישה, לא משנה אם שילם 2,000. 10,000, 30,000, מה ששלי שלי, מה שאצלי שלי. גישה כזו, היא לא נותנת לי, אני אומר לך, היא לא נותנת לי גם מקום, לא נתנה לי מקום. אפילו לנהל איתכם שיח ונסות להביא לפה את המוצר הכי מאוזן, צערי הרב, עשינו את זה עם המחלקה המשפטית ומשרד המשפטים והיועצים כדי לנסות להביא משהו מאוזן. אני לא שומע את הגישה הזו, זה מה, אין ספק, אני יודע מה עלויות, שמע, אני מכיר את הענף הזה. תאמין לי שאני מכיר אותו לפני ולפנים.